שלום לכולם, אנחנו נמצאים בסטורי 555 ואני אורי מאיר מהוצאת רסיס נערה, מראיין את תמר דלה זרדה. תמר היא סופרת של מדע בדיוני, רומנטיקה. הספר שלה מיתרים פתוחים, אחד הספרים היפים בז'אנר שלנו, ושנינו גם חברים בעמותת אורות הצפון של סופרי מדע בדיוני ופנטזיה של הצפון. ותמר, מה שלומך? שלומי מצוין. אז אנחנו באמת, משם אנחנו מכירים, כן, מהקבוצה של אורות הצפון. כן. קבוצה מכובדת בהחלט, ותמר הייתה מאוד נדיבה והציעה לנו את הבית שלה למפגש שלשום, היה כיף גדול. היה אמ, חיים. היה טעים מאוד, כן. בעיקר אני זוכר את הקרקרים קוסמת, היו יוצאים מן הכלל. אמ, ואני אולי צריך לכעוס על עצמי, כי אני בעצם סיימתי את הספר שלך רק היום בבוקר, אחרי שכל כך הרבה זמן אנחנו מכירים, וואו. אבל עכשיו אני לפחות יודע על מה אני מדבר. ובאמת זה יצירה מאוד מורכבת. הספר הזה, הוא מתרחש בהרבה מישורי זמן, הוא מספר סיפור שהוא מצד אחד מאוד חיפאי. יש נתן זך כתב פעם שיר, אני אזרח העולם, הספרים שאני קורא מגיעים מעבר לים. ואני זוכר שדיברתי פעם עם מישהי חיפאית על ספרות חיפאית, ואמרתי זה שיר של ספרות חיפאית, כי הוא מדבר גם על מעבר לים. הים הוא חלק מחיפה, והים וכל האפשרויות שהוא פותח. אז נכון. זיהיתי בספר את מונטריאול, את גרנובל, כמה מקומות באיטליה, עוד כמה מקומות בצרפת, פריז כמובן, הלובר. ואני רוצה לשאול אותך על תהליך הכתיבה של הספר. איך הגענו לספר הזה? אז באמת זו שאלה מתבקשת, כי אומנם לא הצגתי את עצמי, אבל אני אדריכלית, ככה יצא, במקצוע שלי, והתחלתי לכתוב בשלב, נאמר, אחרי ששני ההורים שלי נפטרו, וזה כנראה לא במקרה. אבל בעצם התחלתי לכתוב מחדש, כי אני מגיל 6 ואילך, התחלתי לכתוב שירים וקטעי סיפורים, לשלוח לארץ שלנו, וכל הילדים בכיתה היו בטוחים שתמי, כך קראו לי אז, תהיה סופרת. גם אני חשבתי ככה. לא יצא אז, וזה קשור לאחד הנושאים שאתה תרצה אחר כך לדבר עליהם, שזה מקומות. כן. המקום שאני ידעתי שאני הולכת אליו אחרי הצבא, בלי קשר אם יש שם את הספרות הכללית שרציתי או לא, היה ירושלים. אה. בכל אופן, רק רגע, אז אחרי את למדת בירושלים? למדתי בבצלאל בירושלים, ואז היה ואת אבא שלי. חיפאית במקור? אני מנהריה במקור, אוקיי. כן. בכל אופן, רק אחרי הרבה שנים, כלומר, אחרי ששני ההורים שלי נפטרו, אז הייתי בערך בתחילת שנות ה-40 שלי, אמצע שנות ה-40 שלי, והתחלתי ללמוד לכתוב קורסי כתיבה יוצרת עם אגר ינאי, עם סמי ברדוגו, עם עמיחי שלו, ובדיעבד אני חושבת שהכתיבה בשבילי הייתה בית. וזה לא מקרה, הגעתי לשם כשההורים שלי כבר לא היו איתי. ואת הטיוטה הראשונה של הספר הזה כתבתי בשנת 2014-2015, כן. ולא היה לי אומץ להוציא אותה. ומה שכן מעניין זה שאחרי זה, למרות שלא היה לי אומץ להוציא אותה, עברתי תהליך מאוד מרתק של יצירה אחרת, של כתיבת שירים, של הלחנה, התחברתי למוזיקה שיש לי מהבית, אמא שלי הייתה מורה לפסנתר, הופעתי עם השירים שלי, ואז ככה הרגשתי חזקה והחלטתי שאני משלימה את כתב היד, בשנת 2022 השלמתי אותו. הוא יצא מה בתחילת שנקרא היריון 2020. ארוך. כן, כן, אבל המשכי ונחוש, כן.
אז אפשר להגיד שהספר התחיל להיכתב עוד הרבה לפני שהוא יצא, לפני שנה. כן, טוב, זה באמת... ואת עובדת עכשיו על עוד ספר? אה, כן. מה התוכניות שלך בתחום הזה? אני ממש בעוד יומיים הולכת להשלים את כתב היד הראשוני של ספר חדש, שהוא יהיה על נושא אחר לגמרי של העברה בין-דורית אה, של טראומת השואה. וואו, אוקיי. כן. הוא יגיע עד 2023, עד השביעי. אני, אני גם כותב ומוציא לאור וכולי, אבל כל הנושא של טראומת השואה אני משאיר לאימא שלי, שהספר שלה אמור לראות אור בקרוב אצלנו בהוצאה, והוא גם קשור לדבר הזה. נהדר. טוב, עוד נושא שרציתי לדבר איתך עליו זה מוזיקה. יש המון מוזיקה בספר, וגם את תרגמת כמה אריות מאיטלקית. את יודעת איטלקית? איך... אז האמת שאני יודעת ספרדית, לא ברמת שפת אם, אבל היות ואני נשואה לאיש ששפת האם שלו היא ספרדית, אז אפשר להגיד שכבר מגיל צעיר, שפות זה לאף פעם לא הייתה בעיה בשבילי, גם צרפתית ואז ספרדית, לא בעיה. בכל אופן, המוזיקה היא שכבה חשובה בספר הזה, גם היא קשורה לנושא של אהבה. רק... וגם הכתיבה עצמה קשורה לאהבה. וגם הכתיבה עצמה קשורה לאהבה. הכל קשור לאהבה, כי אין מה לדבר חוץ מאהבה. בוא נגיד אהבה, ואז עכשיו נשתה קפה עד סוף הרעיון. בכל אופן, אתה יודע שאופרות שמגיעות לישראל ומוצגות באופרה הישראלית, אז יש מתורגמן מוסמך מטעם האופרה שמתרגם אותם, ואז רואים בכתוביות למעלה, אתה יושב ומסתכל, לא, אתה רואה, לא ידעתי, ולראשונה בחיי אני הולך לראות אופרה בערך עוד חודשיים. נהדר. אז אולי אני צריך לעשות הכנה איתך. אני באה, היות ואני באה מבית מוזיקלי מאוד, אז אופרה, אז כאילו ההופעה הראשונה שראיתי אי פעם בחיים שלי הייתה כשסבתא שלי לקחה אותי לאופרטה בגיל 10, אני חושבת, ומשם זה רק הידרדר. כן, בכל אופן, מה שלי היה חשוב, אני לא במקרה בחרתי ביצירות מוזיקליות שילוו את הספר, שהם כולם סביב אהבה בעייתית. אהבה שהיא כיפית, שהיא משהו מאוד גדול, מאוד יפה, מאוד נשגב, אבל תמיד יש את העניין של הסתיו שם, יש את השיר סתיו, יש את השיר של אחינועם ניני, Smile without a reason why, שאנחנו מכירים אותו. למשל, בואו ניקח את הדוגמה, אני הולכת להקריא קטע קטן, ואני חושבת שהוא מדבר בעד עצמו. יש את האופרה הזאת, לטרוויאטה של ורדי. אני אישית ראיתי אותה בשנת 2014 במצדה. ובאופרה הזאת יש שיר מאוד מוכר, שנקרא שיר השתייה, שהוא הולך ככה, כן. בדיוק. עכשיו, לי היה חשוב שהתרגום שלי יהיה לאו דווקא מדויק מבחינה אולטרה כל מילה ומילה, אלא שהעברית תשב על המנגינה, ככה שאפשר יהיה לזמזם. זה חשוב, כן. כן, עכשיו, השיר הזה, לטרוויאטה, הוא שיר על שמחה, על יין, על החיים הטובים, והוא מאוד שמח כן, במנגינה שלו, כמו שראינו. אבל מתחתיו, מתחת לכל זה, יש את הידיעה שיש שם, שהרגע הזה חולף, כן? כן, טרוויאטה, אני ממש בכיתי בסצנת הסיום, שהיא שוכבת על ערש דווי, והאהוב שלה מצטער, וכאילו, באמת. אז הוויולטה, היא האישה הזאת שהיא חיה, היא חיה מחוץ לנורמות,
והיא מנסה גם לחיות בתשוקה, ומאוד מעריכה את התשוקה, וגם היא רוצה להיות מקובלת חברתית. וזה, לא חשבתי על זה כשבחרתי את לטרוויאטה, כי פשוט לטרוויאטה היה כל כך חי אצלי. אז, אבל אחר כך חשבתי שזה קצת כמו שרון במיתרים פתוחים, שזה הספר שלי, שדרך אגב לא הראיתי אותו, הנה זה כן, הספר. הגיע הזמן לראות אותו. רגע, תראי עוד שנייה, תגידי מה יש בכלל שם על הכריכה, זה קשור. אה, אוקיי, אז אני אגיד ואחר כך, טוב, בכריכה אנחנו רואים אישה שהולכת כמו לוליינית על חבל דק. אפשר, אני חושבת, לראות שהיא די נהנית, היא לא סובלת, אבל היא הולכת מאוד בדריכות, ומתחתיה יש פשוט ים סוער בלי... זאת אומרת, אי אפשר לדעת מה יהיה. אין שם רשת הצלה. אין שם רשת הצלה, בדיוק. בואו נקריא, אני אקריא שיר כן, בית בטח. אחד. או שניים, לא, כמה שאת רוצה. אוקיי, אז את שתי שורות הראשונות אתה יכול לזמזם איתי, בוא נגיד, אוקיי. בוא נשתה את מלוא הכוסות ונשמח, שהיופי יפרוץ שלם ויפרח, ובזו השעה שתחלוף במתיקות, נתמסר, נהנה בחושניות. בוא נשתה, נשתחרר בריגוש מתוק, נלגום כוסות, נשיקות לוהטות, ובלב תתעורר לה פתאום אהבה. עוד כוס תביא בי תקווה, בוא נשתה ונעוף בחדווה. אז זה מאוד משתלב, אני חושבת, עם הכריכה ועם הספר. בהחלט. כן. טוב, אז כן, מוזיקה בהחלט זה, וגם יין. וגם יין, כן. איך התרשמת מהסצנה הזאת של היין ב2,000 יורו? וחשבתי שהיא מלהיבה מאוד, וגם, אם כי אני חייב להגיד שלא, לא לגמרי הבנתי איך היא עובדת, ואני גם לא רוצה לספיילר אותה, אז מה באמת קרה שם, אני לא בטוח שאני מבין. בסצנה של היין עם 2,000 יורו. בכל אופן, אנחנו יודעים שהיין הזה... נשפך, כן, זה ברור. וכן, לא רשמנו לנו את זה בנושאים, אבל אני גם מאוד אוהב יין, ולצערי אין לי מספיק עם מי לשתות, אז רשמתי לעצמי מתישהו לשתות איתך איזה כוס, אם תסכימי. בשמחה רבה. אוקיי, אנחנו מאוד אוהבת יין. כן. גם אני. וגם, טוב, אז אבל אולי מאוד תרצי... חשוב לא להגזים בו כדי ליהנות ממנו. כן, לא, אני בהחלט לא מגזים עם יין, אבל אז אחרי זה אין מי שישתה אותו חוץ ממני, אז הוא מתקלקל לפעמים וכולי. בגלל זה אני לא תמיד שותה, כי אני פשוט יודע שהוא יתקלקל וזה מעצבן אותי. אפילו אם זה יין לא סופר יקר. כי אפשר למצוא יינות די טובים ולא סופר יקרים. כן. טוב, אבל בעצם לא אמרנו לאנשים על מה בכלל הספר, ו- כן, והאם זה קשור לחיים שלך הפרטיים. כן. אז, אז בעצם על זה אני, באמת אני אגיד את זה ככה כדי לא לספיילר לאנשים שלא מכירים את הספר. כן, מדובר על זוג אמצע שנות ה-40 שלו, שרון ואילן, שיש להם נישואים יציבים, של, הם מגיעים, מדובר שם באיזשהו שלב על יום נישואים 25, שכשהם יוצאים לחגוג אותו באיזו נסיעה רומנטית לחו"ל, אז משהו שם מתפוצץ אצל האישה, אצל שרון, ו, ובעצם עולה על פני השטח ובשיח ביניהם, עולה ביניהם, עולה התסכול כן, שקיים אצלה. אפשר להגיד, אורי, שכל שיח בין בני זוג הוא סוג של פתיחות, כן? כן, כל בטח. שיח שהוא אמיתי, הוא יוצר פתיחות בין,
בין בני זוג. כן, אבל הוא יכול גם לבטא מתח. יכולים לבטא איזה... בהחלט, בהחלט, הוא גם הרבה פעמים הוא מבטא מתח, בוודאי, אין ספק. אבל כשזה על השולחן, כששמים על השולחן את הדברים ולא מחביאים אותם, אה, לא, לא, בוא נתחיל ככה. יש איזה תסריט זוגי כן, שאנחנו נולדנו אליו, אפשר להגיד, קיבלנו אותו עם חלב אימנו, כן, שתסריט שנכתב, בטח לא בדור שלנו, בטח לא בדור הקודם, אלא בטח הורינו קיבלו אותו מהסבים והסבתות שלהם, איזשהו כן, תסריט לא מודע שאנחנו קיבלנו אותו בתור נורמה, והוא עוד מהילדות, והוא מרגיש כמו אמת, כן? אה, ו... הסריט הזה ואז, הוא על חיים באושר ובאושר, כן, לנצח. אתה יודע מה, אתה דיברת איתי על ג'יין אוסטין לפני כן, יומיים, שלושה, כן, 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 כשהיינו כאן, ובדיוק דיברתי עם מישהי שיש לה חוג קריאה על ג'יין אוסטין, והיא כן, אמרה לי, הגיבורות שלהן מגיעות מקסימום לגיל 28, זאת אומרת, היא כותבת על עד גיל 28. נכון. 28 זה כבר זה כבר, הרבה אחרי הגיל שאמורים להתחתן. כן, והתובנות שלהן, תובנות של אישה מאוד צעירה, מאוד ערכית, היא כן פורצת מוסכמות של, אנחנו מדברים לפני התקופה הוויקטוריאנית, כן, אמ, אבל לא פורצת, זאת אומרת, היא פורצת מוסכמות במושגים ההם, כשהיא כן. מדברת על זה, על נישואי אהבה, ולא על... ועל הזכות להגיד לא, על הזכות שלא משנה אם יש בחור עם כסף, אם הוא לא מוצא חן בעינייך, אל תתחתני איתו. בסוף גם היא בדיוק, עשתה את זה או לא עשתה את זה. בדיוק. או לפחות היא חושבת ככה, היא מאמינה ככה. וכשאנחנו, אני חושבת שאנחנו, אני חיה באיזושהי אמונה מסוימת, האמונה הזאת מנהלת אותי, כן? כן, רק אמצע החיים, לפעמים האמונה הזאת, האמונה הילדותית שלנו, היא לא מחזיקה. נכון. יש איזושהי הרגשה של הגיבורה שהיא לא במקום הנכון, משהו לא יושב לה נכון, כן, והיא היא מצפה לי יותר. מצפה למשהו אחר, זה לאו כן, דווקא יותר, כן. זה לאו דווקא יותר טוב, לא, זה אבל משהו כאילו, אחר. אני אמרתי לך, אני דיברתי איתך על ג'יין אוסטן, בהקשר הזה אמרתי, תראי, בסוף הנשים בעולם של ג'יין אוסטן, אין להם מקצוע, הן מין אצולה כפרית כזאת, והן מדברות על נגינה בפסנתר, ועל המפגש הבא, ועל הריקוד הבא, ועל מי יתחתן עם מי. והגיבורה שלך, שרון, היא עובדת במשרד ארכיטקטים, ויש לה חלק מהקטעים הכי יפים בספר, עם קטעים שעוסקים בעבודה המקצועית, גם ברמה של מה היא רוצה לתכנן, שוב לא נספיילר יותר מדי, וגם ברמה של המתחים שיש במשרד שם וכולי, דברים שאין אצל ג'יין אוסטין, והיא מצפה מהבן זוג שלה שיהיה איתה גם בדבר הזה, שיעזור לה במתחים במשרד, זה שוב, לא נושא שמופיע אצל ג'יין אוסטין. כן, נכון. בכל אופן, עולה ביניהם שיח שהוא שיח פתוח, הוא מייצר איזשהו מרחב פתוח כן, שלא היה קודם ביניהם. והיא בעצם מחליטה שהיא רוצה, מה שנקרא, לכתוב את התסריט של עצמה, כן, לא לקחת את מה של הסבתא קיבלה אותו. כן, ומתוך הבסיס הזה של אמצע החיים, אני חושבת שהם הרבה פעמים מגדירים אותו משבר אמצע החיים, אבל בספר אני לא נותנת שמות, לא כינויים, זה גם לא מודלים, זה כן, פשוט סיפור, זה רומן. בכל אופן, מתוך הבסיס הזה נוצרת שאלה, והשאלה הזאת היא מתעוררת והיא לא מרפה בה האם זה באמת הכל. האם מה שיש ולא טוב איתו זה באמת הכל, או משהו אחר. והשאלה הזאת לא קשורה לאף אחד אחר, לא קשורה למישהו אחר, היא קשורה לעצמה.
כן, והיא נולדת בה עוד הרבה לפני שהיא פוגשת ומתאהבת. אבל אתה יודע, אני באמת מאמינה שבכלל בחיים אנחנו לא פוגשים סתם אנשים. זה לא קורה סתם, כן, אלא זה תוצאה של תהליך שמבשיל. כן, ואצלה בוודאי. מבשיל התהליך הזה, ואחר כך, כמובן, מה שתמיד לבחירתנו, זה איך להיענות להזדמנויות שמופיעות. זה, כן, ברור. זה לחלוטין לבחירת, אבל בכל מקרה, מה שברור זה ששרון נשארת עם אילן, וגם יש לה במקביל מערכת יחסים אחרת. נכון, נכון. עכשיו, מערכת היחסים האחרת היא מוזרה מאוד, משום אה, היא מתחילה באיזה שהן דמויות פלאיות, כן, בדמות של כנר שרק היא רואה אותו, שמנגן בסלון שלה. אה, כן. אה, זאת וגם אומרת, אין לו בגדים כמדומני. והוא גם עירום, כנר כן, עירום שמנגן בסלון. כן, זה בסדר, זה לא ספוילר, זה מופיע מיד בפרק השני. כן. ולכן מותר להגיד, כן. כן. בכל אופן, ויש עוד כמה דמויות פלאיות כאלה שהם, כל אחת מהן אני מניחה שכל אחד שקורא את זה, מעניין מה אתה חשבת, אבל מבין שזה בא כדי לבטא איזשהו היבט של בתוך שרון. כל כן, אני הדמויות חושב הפלאיות, שהבנתי את זה דווקא. כן, כן. ואז גם הקשר, זה מתחיל איזשהו קשר של לזוז מהארץ לפריז, לגרנובל, למרסיי, ליון, ממש מסלול מאוד מאוד יפה, כן, ללא ספק. ושם מתנהלות הבועות האלה, כן? כן, וזהו בעצם. אז, מה שהיה לי מאוד חשוב זה, אני חושבת, אני גם אוהבת אופרה, אוקיי? כן, אני לא סתם הבאתי מתוך אופרות. אופרה יש בה את הבומבסטיות הזאת של ללכת למקסימום של כמעט, לפעמים זה מגוחך, אבל יש הרבה אופרות שהן לא מגוחכות, פשוט נוגעות ללב, כי הגיבורים חווים בעוצמה מאוד מאוד גדולה משהו. כן. והיה לי חשוב בספר הזה להביא ממש ככה, כמו להיכנס, אתה יודע, אני בדיוק קיבסתי כפפה, כן. כפפה כזה של שלג, שיש לה אהה, שתי שכבות, אז אתה מכניס את האצבעות ומוציא אותם, אתה רואה את הפנים של הכפפה. והספר הזה הוא עושה משהו דומה. הוא חודר פנימה לתוך זוגיות, והוא מוציא החוצה ומאוורר דברים שיש לנו לפעמים רק בדמיון, ברצון, כן, לא כולם מעיזים ללכת רחוק כמו שרון. סליחה? אני אומר שלא כולם מעיזים ללכת רחוק כמו שרון, וכמובן נכון, שגם להחלטות כאלה יש מחיר כלשהו. נכון, נכון מאוד, נכון. יש לזה בהחלט מחיר. ובספר אני לא נמנעת מלתאר את הכל. זאת אומרת, כן, גם אני פשוט, אני מגיעה לקישקס של הזוגיות הארוכה הזאת, ונותנת לה לעוף כמה שאפשר רחוק, וכמה שאפשר עמוק, עם כל היופי, וגם עם האכזבות ועם הכיעור לפעמים, כן? כן. הכל יש שם. טוב, ויש פתגם כזה באנגלית שאני אוהב לצטט, שאומר It's better to have loved and lost than never to have loved at all. עדיף נכון, לאהוב ולאבד מאשר לא לאהוב לעולם. בהחלט. אנחנו נועדנו לאהוב, אנחנו נולדנו ונועדנו. תקשיב, אנחנו עוד מעט מסיימים את כן, הראיון. זהו, הגיע הזמן לדבר על חו"ל קצת וגם לקרוא קטע מהספר. כן. אז על חו"ל, רק רציתי להגיד משהו אחד, יש באמת הרבה חו"ל, כי זה לא במקרה, כי לא רק בגלל שאני אוהבת לטייל בחו"ל, בצרפת מאוד,
אלא דווקא כשאנחנו רחוקים מהבית, אז משהו נעשה יותר ברור. אני בעיר כן, זרה, אני יכולה להרגיש אחרת, כן, ולהיכנס לממדים השונים שלי בתור אישה אחרת. כן, אני רוצה להקריא קטע אחד שמסביר בדיוק את הקשר בין הרומנטיקה לחו"ל. אוקיי. ואחרי זה אני ארצה לשאול אותך עוד משהו קטן. אוקיי. הם עומדים, הזוג שרון וניקולה, הם עומדים על גשר בלוצרן, הגשר האלכסוני. כן, שרון כבר נוסעת ותיקה במרחב. היא אוהבת שדרות עצים, מדרכות רחבות מרוצפות, אבנים ושלכת של עלי כותרת שנשקו מהעצים. נעים לה לחוש שבדיוק על הגשר האלכסוני הזה, בלוצרן, מעל נהר ראוס, עברו אנשים לפני 300 שנים בלבוש שונה, אבל ליבם הלם בהתרגשות למראה גשר העץ הייחודי, העוטף והמגדל המתומן שעולה מהנהר מתחתיו. אולי אפילו שרון הייתה ביניהם לפני 300 שנה. צועדת עם שמשיית תחרה וכובע אופנתי, יד ביד עם אותו גבר שהיא אוחזת בידו ממש עכשיו. ניקולה עוצר באמצע הגשר. היא בגבה למעקה ומחבק אותה, האנשים עוקפים אותם והוא דומע. היא מנשקת את עיניו ומתבוננת עמוק בנקודות הצבע הירקרקות בתוך העיגולים החומים כהים. אתה בוכה, גם היא דומעת, אולי זו השמש בעיניה. כן, מה שרון, זה בצרפתית. יש כל כך הרבה יופי בכל מה שקשור בך, שאני לא מאמין שאת באמת קיימת. איזו הזדמנות לא סבירה בכלל הפגישה בינינו, ולאיזו מטרה נפגשנו. היא נותנת לה מילים להעיר אותה. אני לפעמים תוהה לאיזה אל אני צריך להודות על הנוכחות שלך בחיי. אלו המילים שנחצבות ממנו ומוגשות לה מדממות, נוצצות מדמעות, כאבנים יקרות לא מלוטשות. אני מדלגת, שנים לאחר מכן, כשהגיעה לאותו הגשר, נדהמה לגלות שהד קולו לא נעלם, אלא נראה שרק היא שומעת אותו ומודעת לקיומו. כן, אז המיתרים הם באמת מופיעים לנו גם במוזיקה וגם בהליכה על מיתרים וגם בהד של הכל וגם כמובן בפיזיקה, אבל היום לא נדבר על פיזיקה. רק רציתי להגיד שזה מעניין שיש באמת המון מקומות בצרפת והמון את השפה הצרפתית וגם את האיטלקית, אבל דווקא האיטלקי הוא מגיע לארץ, הוא רוצה לעשות יין איטלקי בישראל. זה נכון? מעניין שדווקא הצרפת איכשהו נשארת בחו"ל, בצרפת, אבל איטליה איכשהו מגיעה לפה. כן, מעניין. אז כן, זה אז לשיחה הבאה. מה את אומרת? אני אומרת, זה לשיחה הבאה אולי. לא חשבתי על זה, אבל יש בזה משהו. האיטלקי יש לו משפחה ידועה שמייצרת יין באיטליה, והוא רוצה להעלות את ישראל. האיטלקי, אבל זה באמת מאוד יפה השימוש שלך שם באיטלקית ובצרפתית בתוך הספר, כולל המשחק מילים הזה עם השערון, עם זה חתול בצרפתית. נכון, נכון, יפה. וזה מאוד יפה, אני מאוד אהבתי את זה, כחובב צרפתית בעצמי. טוב, אני חושב שהגענו לסוף הרעיון הזה, לסוף השיחה הזאת, אז תודה רבה לך תמר, אני מקווה שכולם ילכו וירוצו ויקנו את הספר ויקראו אותו, ספר באמת מאוד טוב, תודה. מיתרים פתוחים, ובכלל תישארו איתנו בסדרות שלנו, תבואו לראות דברים של הפאנלים שאנחנו נארגן של אורות הצפון, ו... כן, ונראה אתכם בשרשראות 5 הבאות, שיהיה לכולם גם סוף שבוע נעים, גם שבת שלום. גם רמדאן כרים וגם פורים שמח. ותודה רבה, אורי, על על עוד הרעיון הזה. דבר. תודה. להתראות. ביי.